שלום אנשים, עכשיו הודיעו לי אה, מאחורי הקלעים, אה, ברי הודיע לי, שאנחנו הולכים לשלוח עוד אה, שחקן לצרפת. אה, עכשיו, מה שיקרה, אה, אנחנו לא נגלה לכם מי הוא כרגע, אנחנו נעשה משהו מגניב, נצ'פר אתכם. אה, אתם טענו לנו בפרד, בזרגלינג, מי אתם חושבים שזה השחקן הזה? ובין האונים נכונה, אתם uh, טענו, כאילו מי ש... סליחה, בין העונים נכונה יוגרל uh, אנטיווירוס לשנה של מתנת uh, איסט, הספונסרים הראשיים שלנו וזה יהיה ממש ממש מגניב uh, אז uh, לכו לזרלינג, אנחנו נפתח שם פרד שתוכלו uh, להכניס את התשובות uh, שבוע הבא אנחנו נכריז מזה השחקן הזה בחגיגיות וגם כן uh, נכריז מי זכה באנטיווירוס אז uh, לכו, תעשו את זה, תודה לכם. Uh, אני כרגע uh, מפסיק את ה... זה כן, מי שנוסע כרגע הם רגבה ובלייד, uh, השני אנשים שהודענו, ויש לנו שחקן נוסף, וזה מה שאתם צריכים לנחש. Uh, אני הולך לעצור כרגע את ההקלטה, אנחנו ניכנס בעוד uh, דקות מספר לזרגלינג גיימנייט, שאתם הולכים לעשות FFA, ואני אשדר אתכם. אז תישארו.